פשוט כשנגמר תאפס ל-24, בסדר? במחצית נראה אם אני צריך לשבת את הסרט. בואו נשים לב, אני אשים את ה-24 מה? הזה והספיק שלו. היום אין. וואי זה... אתה יכול להעביר לי את הכחול בבקשה? להפעיל את זה? כן. נפעל? לא, אני חושב חמישיות. האום זה... האום זה החום? לא. אוקיי. למה לא את העבירה? למי זה היה? לאדום. 10, כן. שומרים, חזק, יופי גיא! חבר'ה, שומרים חזק, להצטמק, זה לך שחקן, דברו חסימו, רד 6 בוקסאפ, גיא! רד, עצור אותו, עצור! דיני, שמור עליו, שמור! עבר אותי! תעלוף, משהו! גלית עבירה, נכון? כן. רגע, איך עם הכדור הזה? נשאר להם כדור שהוא לא מולטן?
מתחילת הפאול. חילוף. לא, מתעלה. סליחה, את מי מי נכנס 11? 12 נכנס, 22 יצא על 6. כן, 12. שמונה יוצא 17 נכנס, באדומים, 6 יוצא 7 נכנס. ופה 12 יצא. טוב, 11 נכנס, רגע. נכנס. דברו בחילופים, יד תומר, לא לקפוץ. יד מיכה, יד. ריבאונד. שחק תמרי, שחק תמרי.
אין לי 12 אדום. מישהו אמר. משה, מה אמרת? אמרת של 9 אדום? חילוף? כן, כן, תעשה חילוף. למה מצלם על הכיוון ההוא? לא, אני... כדי שתופיע. מפוקס, כן? אם לא שדני נחליף. לא, הכל בסדר. מתמקד על זה. לא ראיתי מצלם. אין לי מה לקפוץ, מה שאומרים. כן, אז אתה... טוב, בנקי, טוב! היי, בנקי, שחק! בנקי, עזוב את זה! שים עליי את היד לקפוץ! שבע, למטה. זה 2 של 88? הם לא קונים, גמרו! זה היה 88? כן. אתם ישנים! חילוף, משה. תהיו בריאים כמה מזכים. רוצה להכניס איתי? יאללה, היי, 18! אני לא, אבל... להקריא לך איזשהו צעד? רק השחורים אני לא יודע. טוב, 88 יש לך? 22? תפוקה בסירה! 10? 12? לא ראו שזה היה נגד. לא ראו שזה היה נגד. תאורה, 12! עושים פה צעד. קפיצה ארוכה? אחת קפיצה ארוכה? יופי. תעשה דקה, זהו. שחור. 2. כן. ספסל. דניאל על 2. 99, נכנס, במקום 12. ארבע? 99? 20 אני מחליף. נראה לי לא יפעל, נראה לי עוד אחד. ירד לו דבר. נכון? הבנתי משחק אחרון מישהו פרק את הכתף, כאילו, במיטה. מה פתאום? מישהו פרק את הכתף. משהו כל כזה. מישהו היה שם ומישהו פרק את הכתף.
פרק את הכתף. פרק? פרק. במיטאון. רביעי. ביום רביעי? זה נבלה, הוא לא אמר לי. והייתי איתו... אני מדבר איתו כל היום, אז... אני מדבר איתו, והוא לא אמר לי. סתם אמר לי. דם זה לא שבר? לא. מלא דם? הוא קלה? בוא נעשה שלום. I will survive. אתה בטוח שאתה רוצה שנצא? אני אנסה עוד, אם אני אמשיך כאילו לא מפוקס יש אולי יביא לו קרח? הוא עוד מדבר. חבר'ה, בדקתם אם יש לו קרח? יש מכונת קרח אולי. אם הוא צריך. לא צריך? עוד נייר? אתה רואה שהוא מצלם בסדר? נו? תעזרי ממנו. אמרתי לו, משה, אמר לי לנסוע עוד רגע, אני רוצה לנסוע, אני אסתלק לשתיים. אני ממש לא מסתדר אז. כדור אדום או לבן? שחור, לא? עכשיו עכשיו שחור. יש הוא מפוקס, אה? בשלוש שתי מפוקס. להקריא לך נסיעות אני מעדיף. מה? אני מעדיף שכן. אוקיי, מי להתחיל? עם שחור או אדום? אדום. אדום. 11. דקה 3. 7. 8. עשית 7, 8. 7, 8 ואחרון. 14, לא? 18. 18. בסדר? היה עבירה? לא, לא היה כלום. להמשיך עם השחור? 88. 99. 21. 10 ו-22. אוקיי, זה כבר היה אותו דבר. אוקיי. משה! תשחק, משה חילוף! חילוף!
אוקיי, זה טוב. 0 דומה לדני אבדיה לדעתי מהצד. מעניין. אבל מפנים מהצד, אין שום מהפנים קשר. קדימה לא אין קשר, אבל מהצד. אני לא יודעת, נראינו להם משהו בגלל העירייה, לא סגורה על זה. אתה יכול לשאול אותו. היה מלא חילופים. 10-3 כן, אני מרגיש שזה אישי כבר. ממש. 7. צירה הבאה. קם את הריבאונד! חילוף. עכשיו, מי קלה? שאלה טובה. משה. מי קלה אבל? מי קלה עכשיו? 6. אנחנו לא מתפרץ. תגיד לי איך אתה עם הצילום, בסדר? או שאתה ישן? מנסה, אני לא יודע, זה קשה לעשות את... תעביר לסיגה בבקשה. אני אנסה... לא, תראה, בגדול, מה שאתה צריך לעשות זה ימין לשמאל, את הנקודות לא היה אכפת לי שתעשה גם בדילי, בטאב. רגע, את הנקודות פה זה חשוב. הנקודות פה זה חשוב. מה? הנקודות פה חשוב. זה לא חשוב באותו רגע. כשיש לך רגע פנוי, מה שנקרא. קודם טאב, כאילו אתה מזיז שנייה ואז טאבלט. אם זה קשה לך זה, אז... מתי שיש לך זה חילופים משהו? 16-1. טוב, אני חושב שזה קשה, שיש לנו זה קשה. לא נצטרך בפאולים. פאולים. 2-0. תראה, אני שמאלית, אז אני לא 2-0 יכולה... בפאולים? שמאלית. לא, 1-0. 1-0. אז היה לי פאול מרבע קודם שנגמר לי הרבע כאילו פה ו... אולי נגמר לי הזמן, אני לא שמתי לב, לא נראה לי אבל. סגיר! לא נגמר. אתה לא... עוד על החצי, סגיר! שלושה של תשע אדום. יש להם אנרגיה, אבל אחרי זה חייבים כולם. שלושה של שש אחר. אוי, לא יכול להיות הזמן. חילוף. מי זה 11? 8? 1
11, רועי משהו. לא, אבל... משה, מי עשה? 11. זה שוב. שמתי לך את זה לא נכון, רגע. לא, זה מבלבל. כן. 6. איתמר על 2. ספסל. תעלה נקודה פה. ב-18. כן, כן, חילופים, הוא אמר. 12 יצא עם 99. בן! זה השישית שלנו. 3. אתה רוצה לצאת? גם איתמר על 2. איתמר על 2. איתמר על 2. איתמר על 2, בסדר. סבונטיים 3. בתקי 2. בלי פאולים, מפגרים, יאללה. טוב מאוד. יופי סבון. לך אין בואן, לך. טוב. אין סל עכשיו! אין סל! בתקי צמוד! בתקי צמוד! השעון נתקע לי. יד, יד! שימו לריבון! השעון נתקע פשוט. יופי הגנה! רגע, ללחוץ את הכדור! ללחוץ את נראה לי הכדור! צריך ריסטארט רגע. טוב מיכאל! יופי מיכאל! טוב להדק! טוב מיכאל! יופי הגנה! יופי הגנה! ככה שומרים! ככה שומרים! לא עשיתי ריממבר ואז כאילו זה צריך לחזור מחדש אחרי בסדר. לא הבנתי? אני לא עשיתי ריממבר ואז כאילו זה התנתק אחרי זה כאילו זה התנתק לגמרי. לא, זה אמור לשמור. לא צריך את זה, מה סידי! עושה? מה הוא אומר? מה אתה יושב? 31. אין פאול לתת, הלו! מרבה! אין פאול! אנחנו לא שומרים, מה? לא משנה פאול. אנחנו לא שומרים בהגנה, מה לעשות? רגע, איפה המספרים? תסתכל רגע שהמספרים... כאן היה פה, כולם פה היו טוב להדק! טוב להדק! טוב! אפס עבירות להם, 5 לנו. מה הולך? כל הרגעים שלי תחומים. אפס עבירות להם, 5 לנו. משה, לא... לא מהר, אחי, לא מסוים. משה! חמש אפס עבירות? 5-0, עבירה של 11 עכשיו, בסדר? זה השלישית שלו, בן. 11. היי! אנחנו יותר מדי פאולים, אנחנו תשמרו. רגע, אני לא מבין כאילו. רון, אוקיי, כרמל זה 10. כרמל יש לי. מדהים, רועי 11. רועי יש לי. לירון לירון 3.
לא, 18. רגע, מי יאללה, זה היה? סחקו, סבא, 7 נעזור, קלה? שחק. 7 קלה? 7 לא. 18 לירון, אוקיי. 24. חגג משהו? מה? חגג משהו? יש לי רודד, נטע רודד. מדהים. רגע, 2. 24? שחק, שחק. כן. שחק מסודר, שחק 8 תמר. זה שגיא. כן, גיא... 18. אסף זה 6. רגע, 18. לירון 17, אז לירון 17. כן, לירון 17. איפה אנחנו בשגיא? 8? מה? גיא. לא עשיתי מהזה, ארוך כאילו, ואז העליתי. זהו כאילו נכון? לא, יש עוד. אסף 6. אסף. עוד 7. ענבר 17. רגע, משהו חלום. שחק תמרי. שמישהו יסתכל לבוא רגע. לא תסיני, שחק. מה המספר של לירון? של רון? 9. לירון. לירון? חילוף. לירון 3? ירוק. אוקיי, תודה. לא, עוד לא. שחק ירוק. בסדר? סליחה. מה, פספסנו משהו? לא נראה לי רק חילופים ככה. היי! לירון 3. טיימר. טיימאוט של מי? לא, רגע, כמה... למה המצלמה לכיוון הזה עכשיו? משה, חכה. אני עושה השלמות. משה, אני עושה חכה, נפל השלמות. הדבר הזה. מה זה? משה, טאבלט, שרת. טאבלט. משה. מה קרה? מה קרה? נכון, זה לא עבד. תראה, עשיתי אוקיי, גם כמה יש ארוך. לך? 21? אתה 21, 16. אבל באמצע המשחק שלי, אני לא יכול לעשות. אוקיי, 21, בסדר, בוא תסתכל. כן, לא, היה בסדר, פאול סבבה, של מחצית מישהו אני אעשה זה. איפה אנחנו? אתה שחור, רוצה אחרון. פאולים. בוא נעבור אחד. עמרי, יש לך... סבבה. מספר 6. 0. רגע, מספר 0 יש לו 1. 1, אז הוא מי שראה לי, אוקיי. אוקיי. וברבע הזה עידו 10 עשה 1. זהו, זה יש לי 5. עכשיו אצלהם מי עשה באדום? 6. ומיקל עשה לאחרון באדום? 7. שנייה, ובוא נראה שיש לנו בסדר. זהו, 5-1 פאולים, 18. בסדר? מה, כן. נעמור, בסדר? כן. ביבה! גם תזכרת, תעזור להם. יד, חדש! שחק מסודר! זה היה 8. כאילו, יש לי משהו להציע לפי שלו, טאבלט גם. כללי, כאילו, זה לעשות חילוף נגיד של הקבוצה של כל החמישייה. זה מאוד יעזור. מעניין. זה מאוד יעזור. זה 10. יש לתת אם אתה רוצה. הלאה, מה משחקים? שים לב! יד!
כן, 25-20. כן! ריבאונד, שלום! נו באמת! שבע, אבל תראה. שתיים או שלוש? 2. 10, 3, 2. יד! יש לתת אם צריך! אם בר תראה! או נורא. יש לתת, יש לתת! יש 3 לתת! ושלא יהיה לנו על הראש! כרמל! 88. פאול? רגע, צריך להיות לו... לא, זה לא. זה לא זריקות כי זה תוקף, נכון? למרות שזה 5. כן. אני חושב, כאילו. רגע, לא הבנתי. אז לא לעלות לאדום בראש? לא, אתה לא- 88. טוב, חרני, הכל טוב. יאללה. 11. בואי נעשה סדר 24.
אז תעתיק. אין לי יותר מדי מה... ירדן, נכון? אני אתעלם ואז... אני לא רואה אם זה מסך תגיד. זה כן. הנה ענבר. שלושה של 17. לירון, פנה, ענבר למטה. ענבר, איזו חסימה, רד למטה, לירון, תפנה. לירון. זה בסדר, הזווית? תקשיב. שתיים של מי? בסדר, אבל פוקס יפה. כמו שרון פה בפינה. מי קרא את זה, ראית? מי קרא? עוד פעם? עוד שתיים? משה, מי קרא? ומית עליו בדוח. רגע. היה לך שלושה של 17. תגיד, אתה מזיז ימין עד הסוף? מה? אתה מסתכל שאתה מזיז ימין עד אני הסוף? מבקשת לו שיבדוק. יאללה. 17-3. זהו. ושתדע מה שאתם קרסנו. מה זה קרה? מה קורה כאילו? זה מחלקתי שחקנים מהחילוף, אני הלכתי אחד אחורה בשביל לסדר את זה, ואז מחליט את כולם פשוט. ואז מה, החילוף לא עובד? ואז כאילו, החילוף לא עובד, מחליטים את השחקן. אבל הצלחת להכניס בסוף או לא? משה, סתם הצעה שלי, כאילו, אם אתה יכול, תעשה חלופת חמישייה שלמה. כן, כן, דיברנו על זה. זה יהיה מדהים. היו 6 ששלחתי לו. שש? הוא לא אמר שיש עוד. הוא אמר שנרשמו 9, אבל בסדר. לא. אבל אתה רואה ששלחתי לו, והוא אמר הכל בסדר. לא. אני כשדיברתי איתו הוא 6, הוא אמר הכל בסדר. היה פאול? לא. אגב. מי לקח טיימאוט? אדום. תסתכל כל פעם שהזווית נכונה, רק כשזה לא צילום הזווית. בסדר?
הלאה כרמל. לירון, תשחרר לשטורמן קודם ואז תרוץ אתה בלי הכדור, פשוט רוץ. עליך? עידון 2. חילוף. עידון 2. חילוף. לא ראיתי מה היה. לא, אני אשתי חילופים. מה? תחזק תשאיר אותו שם. אני בא דניאל. חצי דקה אתם הולכים, תהיו לא בריאים. יודע, אבל התפסל פה. בסדר. ראית דברים שלך משהו? מה? כן. מי? 12. דניאל על 4. אפשר חילוף משה? משה! זה הרביעית שלו. לירון. חילוף חילוף?
תסתכל אותו. משה, משהו קרה? 22 עבירה. הצירה הבאה. חילוף? רוצים שוק או חילוף? מה קורה פה? מי לקח טיימאוט? היה שם עבירה של... רגע, שאלתי לך שאלה, תענה לי. אוקיי. מי לקח טיימאוט? עכשיו היה טיימאוט של אדום. מדהים. כן. שאלה? היה עבירה של 20... רגע, לא? רגע. מי עכשיו עשה עבירה? עכשיו עשה 10 אדום. יאללה, זהו. לא מסתם לענות על דברים כן, זה לא רלוונטי. איך זה, בסדר? מה כן? ואתה ותסתדר? תשחרר אותו לשחק. מתחילים פה. כמה מה? 2 ויש להם 3 סך הכל? קוראים טוב? כן. לא הייתי צריכה שתסתכל פה בצד הזה שזה טוב. אם לא, אז שנייה לכוון. יופי! שקה! גיא. למה עצרנו? יאללה, בוא נמשיך, יאללה. גיא! גיא. גיא! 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 סידי, פנימה עכשיו, פנימה. זה גיא, כן? תרד לדס. בלקתי פה, כאילו. עצר! סגול מצומצם. בורדו, עושים בורדו. גיא! בורדו. גיא. הלאה, טוב. לצ'ן? אין לו גיא. ענבר? יש לנו ענבר? יש לנו 17 זה ענבר? הוא לא קנה, נכון? 18, לא? הלאה! איפה אתה מיכאל? הלאה! סוף, זה היה השלישית של 10. שלישית של 10? כן, עוד אז אנחנו מנסים לקרוא לך. רגע, 10 לא עשה את העבירה עכשיו. נכון, אבל עוד בכלל ב-10 אני מנסה לקרוא לך. אני מצטער, אני חירש פשוט, באמת, אז אני לא... אז קראנו לך, אל תשמעת. Let's go!
למה 42? למה אתה נותן? דניאל, למה יש להם 42? יש להם 39. לא, קלה של שלושה. אז זהו, אז מי קלה את השלושה? שנייה, אני מבינה. זה היה עכשיו. לא, אין בעיה, אז מי עשה? לך? כן, את 12, את 11. 11? יש לו 3. בום! מסודר! שחילוק? רגע, משה. זה זריקות. איך לא נכון? היה 6, היה 8, היה 2 של 10. ועכשיו 24. זה היה אמור להיות זריקות. מה? כחול, הלו! מי נכנס? מה? כמה עבירות יש לך? 4-3, אבל לא העליתי פה. כחול, לא, זה לא לי לרבע קודם. לא. של מי הפעול באדום ברבע האחרון? 24. כמה עבירות יש לך? 3. איך 3? לאדום, 5-4 לאדום. 5-4 עכשיו. אז צדקתי. שזה הזריקות. עכשיו. כן. לא, חשבתי... את יכולה להראות לי למי היה פאול באדום? אני כאילו... 24. טוב, מיכאל, אנחנו בכחול! לפני 24. כחול! אפשר גם סגול! היי, הנה, יופי! כחול! יופי! 10 קלה? מיכאל, 11 שלך! כחול! אדום, בסדר. אדום! טוב! לא ראיתי מי הוא עושה עבירה. בן, זה הרביעית שלו. אוקיי. הוא גם יודע, בגלל זה חתום. מה שיש? לא חצי! זה לא חיים 11. תראה טימבה!5. מה זה?
בשביל זה, אבל זה לא שחור. אין להם... אני לא שמעתי כלום. שש? איזה... יש לו עבירה לשש? יש עבירה. הלאה, שחקו, תנועה בלי כדור! בטקי! בוא לאלבו, בטקי! אוקיי. כלום, בוא! ורגע. ו10. בוא, תניע את הכדור! כן, צ'קה! היה לי ששוקף נראה. יופי! בוא! משה? שבע אדום, טכנית, ואז עבירה של שש אחורה כזה פה. זה ככה שהיא נכנס לזה? עבירה לשש שלהם וטכני לשבע שלכם. אתה צודק. עכשיו אני סולה. החילוף. אני יכול גם מהצד רצח. שלי זה נראה כאילו... זה מוזר לי, יש לי כאלה. הירוקות? לא, השחורות, יש שחורים האדום. ושאני רואה מהצד זה נראה הרבה יותר יותר, אני רואה את זה כאילו. אבל זה נראה כדורסל? זה היו מוזרים כאילו. שמעת? אני דווקא עושים את זה מוזרים כאילו. בטקי! 18. אדום? כן. הוא עשה נכון? כן, זה הראשונה שלו. שחקים ירוק זית! ירוק זית! לא קלה. ירוק זית! טוב! לא צריך. מה זה השרקה? 18. מה הוא שרק? מוש. בן. בן. קראו לו. בן. עידול תלוף. עידול. הוא קלה? לא ראיתי. הוא אמר 10. יפה! כל המשחק הוא עושה! 10. כל המשחק הוא עושה! יאללה, 88 תקיפה, עבירה. 28. 88. הוא אמר 20. אני והוא פה במשחק שהיה שאלה בלתי קל. אני ילד פה במשחק שהיה בלתי ספורטיבי. זוכר?
היינו פה שעתיים וחצי. כן. נשארנו פה שעד כמעט 50. רגע. 14 לשים. אבל עוד משהו, הם צורכים את הפינות. לא. אני הולכתי שם הם צורכים, תבקש מכולם לשבת ולא לדבר. תשבו ואל תדברו שם. לא, אסור לצעוק, לא לצעוק. לא, אני גם רואה עבירות טובות. אפשר לבקש ממנו האירוע פה נוסף להרים שם. יופי, תודה. הלאה, חבר'ה, שומעים רגע. אפשר לעשות בקיץ, בחורף זה לא פתוח, בחורף כן. כדור של שחור עכשיו? יאללה, תעשה בעזר. בוא'נה, בעיניים אחד לא עבר משחק שלי. אמור, הוא אמר שהקיץ פתוח לשסופוס. שמה? הקיץ פתוח לשסופוס. לא יודע מה זה אומר. יש ליגת חורף, שזה עכשיו, ויש ליגת קיץ. אז הקיץ פתוח לשסופוס. רגע, חורף כאילו סגור? לא, אני רוצה לפתוח קבוצה, ואני שעבר לשפוט את זה כאילו... אתה יכול לעשות את הקיץ. ואז הוא אמר כאילו... עכשיו אני רוצה, ואז הוא אמר שזה 18 רק. בחורף זה רק סיגל תראי רגע, זה נגיד מעצבן לי, אוי, אני מסתכל. זה נגיד להחליף. 9 אדם.
ראיתי. 54-31, נכון זה. 54 כן. כן. מה הוא אמר? 6? בשני? משה לא שומעים. 17? כן. אוקיי, זה לא מעלה לי פאולים עכשיו. 88 פעם. זה לא מעלה לי עכשיו פאולים, אני כבר לא יוצא ונכנס, אין לי מה, כאילו, זה הרבע האחרון. יופי תומר, בינתיים, לפעמים זה היה צמוד. יופי, טוב, טוב, תניע, רון, תחתוך! איזה כדור, אני מת. ענבר. גיא. עוד על קלות. שלישית שלו? הוא קלט? אפשר לסמן לו גם רביעי, זה בסדר. נזרום עם זה. אולי אתם עושים טעויות, באתי להשקיע. בסדר. שים לב עכשיו היטב. אני פשוט מעריך כיסא פנים, אנשים לא... יש פה אנשים שלא מבינים את הפרויקט, תסתכלי עליהם, מה זה? הם יכולים לשבת רגל על רגע, אבל הם בוחרים לעמוד ככה. כאילו מה?
הופה, יופי, תחתוך. תניע. עוז. לא, הוא עמד פה, לא היה כלום, כדרר ואז הוא שרק. תשרוק לו, משה! תשתף לו, שרוק לו. מה היה? עכשיו, אנחנו שומעים אותו, לא הבנתי. הוא אמר לא היה כלום. מה? אדום. אדום. מה? צריך להיות כדור אדום. כן, אמרנו אדום. אפשר להריץ את השעון כבר, בבקשה? מה האופציה? אופציה, חייב להחליט אותך בשבילך אני אתן לך משהו אחר.
לא שומע? אני משאיר את השעון לבד. לא, בסדר, אין פה מה לעצור, זה כאילו, זה פשוט להמשיך את הרבע כאילו, ואז כאילו, זה לא ימשיך לי הרבה פעמים, אבל זה כאילו, אני יכול להמשיך כאילו, זה טוב. לא, זה לא רחוק. זה רבע רביען. פליי. נכון, מה הבעיה? מה הבעיה? שטורמן צעדים, הוא צודק, שטורמן! צעדים! באמא שלי! הוא צדק, הוא צדק! גם תרנגול עובר! כן, זה היה קצת מאוחר מדי. יפתח לא צריך להיות היום פה. מוסתם. יפה! יפי חבר'ה! מזל שזה במיוחד שלישי! תגיד את זה עכשיו, תתקן אותנו! משה! בוקר. כן. חבר'ה, הגענו ל-42 דקות! וואלה, לא צילמתי את זה. חבר'ה, בואו נשמור! יש עבירה לתת! אתה שומר! מסיים שלושה.